זה דרכם כסל למו, ואחריהם בפיהם ירצו סלע. כך אומר דוד המלך, כן? פרק מ"ט, פסוק י"ד. זה דרכם כסל למו, ואחריהם בפיהם ירצו סלע. כן? אומר דוד המלך, מה זה דרכם כסל למו? אומר רש"י, כסל שטות. כלומר, מה שלמדנו אתמול, קרבם בתים עולי עולם, חושבים שפה הם יחיו אלפי שנים, קוראים את העיירות שלהם על שם הבנים שלהם, נקרא את שם העיר חנוך, כן? אבל תדע לך, אומר דוד המלך, זה דרכם כסל למו. זה שטות שאין כדוגמתה. ואחריהם, בפיהם ירצו סלע. אומר רש"י, מה זה ירצו סלע? והבאים אחריהם ידברו בהם ויספרו בפיהם מה יראה לראשונים. ייתנו להם הרצאה, ירצו לשון הרצאה דברים. וחז"ל פרשו, זה דרכם של רשעים שסופם אבודים. הרשע יודע שסופו למות, אבל כסל למו. חלב יש להם על כסליהם ומכסות את כליותיהם, ואינן יועצות אותם לשום מרעתם. כלומר, הכליות שלהם לא יועצות להם לדבר טוב. תחזרו בתשובה, תעשו מצוות, תקיימו, בין אדם לחברו, מצוות שבין אדם למקום. ושמא תאמר שכחה היא להם, על ששכחו שסופם למות, תלמוד לומר, ואחריהם בפיהם ירצו. כלומר, יום אחרתם תמיד בפיהם, ואין חרדים ממנו. אתה חושב שהם שוכחים? הם יגידו לך, סוף אדם למיתה. הם יודעים. אני אגיד את זה בפנים, אני יודע שסופי הכל. אבל הם שוכחים את הייעוד שהגיעו לכאן. שוכחים את הייעוד. הם בפיהם ירצו ויגידו הכל. אבל אין להם את מה? את העניין לחזור בתשובה שלמה. זה נקרא שכחה מהם. מה זה שכחה? הם מנסים להשקיע את מה שהם באים. מפה, נדבר על הנושא מאוד מאוד חשוב, תמיד דיברנו עליו, אבל מפה אמרתי עכשיו זה רעיון מאוד חשוב, אהבת התורה צריכים מפה ללמוד. הנושא של אהבת התורה. מה דוד המלך אומר? זה לכל יהודי ויהודי, זה מסר עצום. כל יהודי יודע שסוף אדם סוף בהמה, מציאות, אדם לא יכול להכחיש את זה. ירצה או לא ירצה, סוף אדם, מה אדם יעשה כדי שבעולם הזה לפחות יהיה לו טוב? בעולם הזה יהיה לו טוב. שלא יגיע לידי התאבדויות, שלא יגיע לידי דיכאונות, לידי צרות, איסורים, לא. אומרת הגמרא, מה יעשה אדם וינצל? מגוג המחבלי משיח? יעסוק בתורה ובגמרות. עכשיו, לעסוק בתורה צריכים להבין, יש הרבה שעוסקים בתורה, יש. מהו העסק? צריכים להרגיש שהתורה אהובה עלינו. לאהוב את התורה. אדם שאוהב איזה מקצוע, הוא מוכן להשקיע עליה. הוא כל היום מדבר עליה, למה? זה השקעה. אדם שאוהב את התורה, אוהב תורה, לא יסבע תורה. אדם שאוהב תורה, תן לו עוד, הוא לא יסבע מזה, כלום. אין לזה סוף. למה? הוא כל רגע ורגע זה יערב לו. עוד איזה חידוש, עוד איזה פשט, עוד איזה הבנה טובה. הוא מבין? המשיך הלאה. כמו אוהב כסף, לא יסבע כסף. התורה, אומרת הגמרא, היא מצילה מחבלו של משיח. לכן יש יצר הרע ללמוד תורה, למה? כי היצר הרע יודע, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת דוד. זה הקדוש ברוך הוא אומר, תדע לך, יש יצר הרע, אני בראתי אותו, אני יודע מה הוא. מה המטען הזה שלו, מה הוא חושב, מה הוא יוזם, מה הוא עושה. אבל גם נתתי לך פתרון איך להינצל ממנו. אני אומר, לא איזה רופא, אני אומר לך, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין, התורה היא תבלין, היא מטבלת את היצר רע, היא לא יכולה עליו. הגמרא מביאה מעשה עם דוד המלך עליו השלום. דוד המלך עליו השלום. דוד המלך אהב מאוד מאוד את התורה. טוב לתורת פיך מאלפי זהב וכסף, לולא תורתך שעשועי.
גמרא מביאה, הוא פעם שאל את הקדוש ברוך הוא ריבונו של העולם, מתי אני אפטר מן העולם? הודיעני השם קיצי, תודיע לי מתי. אמר לו, ביום שבת. אמר לו, אולי ביום שישי, שיתעסקו. אמר לו, כי טוב יום אחד בחצריך, טוב לי יום אחד שאתה יושב ועוסק בתורה יותר מאלף עולות שעתיד שלמה בלך להכיר לפני. זאת אומרת, אנחנו כולנו מחכים לבניין בית המקדש. מה לבניין בית המקדש? להקריב קורבנות. והקורבנות יחפרו עלינו. אהבת התורה מחפרת עלינו. טוב לי יום אחד. מה אתה רוצה? טוב לי יום אחד. שאתה יושב ועוסק בתורה יותר מאלף עולות. אמר, טוב, תמיד אותי ביום הראשון. אמר לו, כבר הגיע מלכות שלמה, ואין מלכות נוגעת. אומרת הגמרא, כל אותו שבת ישב ועסק בתורה. ישב ולמד, דוד המלך, ולמד ולמד ולמד. אבל הגיע זמנו, מלאך פלוני לא יכל עליו, לא יכל. אבל הוא חייב לקחת את נשמתו, מה אני אעשה? אני ממונה. אומרת הגמרא, בחש באילן. בבוסטן. עשה איזה שער, הוא ראה שם איזה רעש. אומרת הגמרא, מיד רבי דוד הפסיק מעט, והלך איפה? לשמוע מה קרה. אומרת הגמרא, עלה לסולם, הפחית. נשבר הסולם, ונפטר לבית עולמו. רואים מכאן, אומרת הגמרא, מה זה? כל זמן שאתה יושב ועוסק בתורה, המלאך לא יכול להזיק לך. ואומר הזוהר הקדוש, כל מי שיושב ועוסק בתורה, שמור מפגעים דה אלמה ופגעים של העולם. הוא שמור, לא יבוא עליו, לא יזיקו לו, אם הוא אוהב את התורה הקדושה באמת. הוא מרגיש שאני היום לא למדתי תורה, מה אני מרגיש? לא הייתי בשיעור, לא באתי לשיעור היום, היה לו אונס, אמא שלו הגיעה, היה לו אז, אבל הוא הפציץ שעה וחצי. הוא מרגיש הנשמה חסרה, לא מחר אני אשלים, היום הוא מרגיש שהוא אבוד. זה נקרא אהבת תורה. ברגע שאדם מרגיש שהתורה היא כל כך חשובה בעיניו, הוא יעריך אותה יותר, הוא גם לא יזלזל בה, הוא תמיד ישמע לה, והוא תמיד גם יעשה מה שהיא מצווה, כי אני אוהב, אני אוהב את התורה הקדושה. הרשעים, אומר דוד המלך, יש להם הזדמנויות לבוא ולשמוע שיעור התורה, אבל הם שוכחים, הם משכיחים את זה ממה? מעצמם, מה אני צריך את כל זה? והם לא יודעים שהתורה, כמה היא מקרבת אותם, כמה להם ערך לחיים, איך להתבונן, איך לחשוב, איך לגדל את הילדים, כי בתורה יש הכל. הפוך בה והפוך בה, הכל בה. מדע, רפואה, מתמטיקה, הכל יש בתורה. רק מה? טעמו וראו כי טוב השם. ואני מכיר כמה מאות אנשים שלא היו בשיעורי תורה, המידות שלהם, איפה הם היו? ממש מושחתות. מידות מושחתות. ברגע שהתקרבו לתורה ואהבו את התורה, אהבו את התורה במסירות נפש, לא ויתרו על דקה של שיעור. כל יום תמידים כסדרם, כל יום הבית השתנה, האנימה, דיבור בינו לבין אשתו, לבין ילדיו, השתנה. המאור שבא מחזירה למותו. לכן אומר דוד המלך, אתה רוצה להיות מאושר? מי לא רוצה להיות מאושר? מי לא רוצה להיות מאושר? מי לא רוצה להיות מאושר? להיות שמח? אשרי האיש. אומר דוד המלך, אשרי האיש. מה? כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה. דוד המלך אומר, אני רוצה, אתה רוצה להיות מאושר? אני יודע מה זה מאושר. אני יודע מה זה מאושר. אתה רוצה להיות מאושר? כי אם בתורת השם חפצו. מה זאת אומרת חפצו? החפץ שלך, הרצון. התשוקה שלך, למה? לדעת תורה, לאהוב את התורה. ברגע שאוהבים את התורה, הכל משתנה. התורה, אומרת הגמרא, התורה, כתוב במדרש, עולה למעלה לשמיים,
ומסנגרת על אותו יהודי. הקדוש ברוך הוא למד תורה. אני רוצה את התורה הזה, תעזור לו בזה. ולפעמים אתה רואה שהכל מסתדר. פתאום, מה קרה? היה באיזה שיעור תורה. כן, שמע, התחזק משהו באהבת התורה, השתנה אחר לחלוטין. המאור שבא, מחזירה למותן. לכן אומר דוד המלך, כל הזמן, לולא תורתך שעשועי, אז עבדתי לוני. דוד המלך אומר, זה לא אנחנו אומרים. דוד המלך שהיה כל כולו תורה. לכן אומר את הגמרא, הרשעים הם יודעים. הם יודעים מה זה. אבל הם מנסים להשקיע, למה זה חייב אותם? אבל מי שפיקע, הוא רוצה להיות אמיתי, הוא רוצה לשנות את המהלך של החיים שלו. הנבלות פה, היחס בין אדם לחברו, היחס בין אדם למקום, זה רק על ידי התורה. לכן קשה ללמוד תורה. קשה ללמוד תורה, קשה. יש הרבה מניעים, הרבה מקטרגים והרבה מפריעים. אם הגמרא אומרת, מציאת אביו ומציאת רבו, מציאת רבו קודמת. למה שאביו הביאו לחיי העולם הזה, ורבו? סימן, מי מביא אותך לחיי העולם הבא? מי שמאמין שיש גם עולם הבא. יש עולם הבא, רק על ידי התורה. התורה. לכן דוד המלך מה ביקש? הוא היה פיקח דוד המלך, מה הוא ביקש? שבתי בבית השם והכל נהיה לו. ברגע שהוא יושב בבית השם, הכל נהיה לו, הכל נהיה לו. מי לא בא לפתחו של דוד המלך? איזה מלכים ואיזה שרים ואיזה רוזנים? מי לא הגיע? אבל דוד המלך טרח. דוד המלך אהב את התורה הקדושה. אהב. לכן אנחנו מה אומרים? אהבת עולם אהבתנו. אהבת עולם. בורא עולם, אנחנו מבקשים לך, הערב נא השם אלוקינו, שיהיה דברי תורה מתוקים ואהובים בפנינו. ברגע שאני מתוק, אני לא דבר מתוק, כן? אדם למשל, יש איזה לפעמים, איזה תבשיל שהוא אוהב. כמה הוא מחכה לתבשיל? כמה הוא מחכה לתבשיל? כמה הוא מחכה לתבשיל? כל השבוע הוא מחכה לתבשיל, למה? זה אהוב לו. זה אהוב לו, זה מתוק לו, זה ערב לו. זה מתוק, והוא מתגעגע על זה. כך אדם צריך להרגיש בתורה. הנה, ראינו אתמול, הרב אלישיב, מעל גיל 100, מעל גיל 100, פלא פלאים, איפה אדם זוכר. אם הייתי מדבר על רבי שמעון בר יוחאי, מילא. אדם בדורנו, אחרי ניתוח, אחרי, זה בן אדם לא סתם, כל העצמות הרפואיים. מה הוא ביקש? לשבת וללמוד את הרפואה שלו. כאילו אני... כלום, כך גם הרב עובדיה את הדבר. תן לי ללמוד, אחרי שהוא חזר, הבן שלו קרא לו יביע עומר. הרב עובדיה ביקש שיבוא, הוא יושב על המיטה, שיקראו יביע עומר, לא לקח ספר אגדות. כי אמרו הרבנים, ברגע שאני לא לומד תורה היום, אני מת, אני מת. ואדם חייב בלימוד תורה, אז מי? אם אדם לא אוהב תורה, הוא לא יגיע למדרגות כאלה. הוא לא יגיע למדרגות כאלה. אבל מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, מי שאוהב את התורה הקדושה, אז אין הכי נאמין, הוא יאהב את זה עד רגע של הפטירה שלו. גדולי העולם, גדולי העולם. הגיעו למדרגות גבוהות רק על ידי שאדם אוהב את הקדוש ברוך הוא, אוהב את התורה הקדושה. ברגע שאוהבים את הקדוש ברוך הוא, אוהבים את התורה, אז ממנה גם נקיים מה שהתורה אומרת. למה? היא אהובה לנו. היא אהובה לי, אז איך אני לא יעשה? ממילא התורה גם תגן עליך, התורה היא תגן עליך, היא תשמור עליך, למה? כל הייעוד שאדם נברא, למה הוא נברא? לקיים תורה ומצוות. ברגע שאדם, מה אהבתי תורתך? כל היום? אז כל היום מדבר עליה, זה כמו אדם יש לו מסחר, על מה הוא מדבר כל היום? אדם בנאי, על מה הוא מדבר? בניינים. אדם צבעי, על מה מדבר? צבע. צבע. אדם יהלומן? על יהלומן. על יהלומן, מציאות. אדם שאוהב תורה, על מה ידבר איתך? על התורה. על התורה הקדושה. הוא הולך איתך ברחוב, באוטו, מה ידבר איתך? תורה. תורה. למה? הוא כל כולו, מרוב שהוא אוהב את המקום, אוהב את התורה, התורה מדברת עליו. לכן, כמה עלינו, כמה עלינו להתחזק בלימוד התורה